תגידו, מה הייתם רוצים להשיג בשיא הקריירה? להגיע לליגת העל, לשחק באירופה NBA, אולימפיאדה, מדהים. עכשיו, בואו נגיד ואתם רוצים לשחק באירופה. האם אתם פועלים היום כמו שחקן אירופאי? האם אתם מתאמנים היום את הכמות שעות ששחקן אירופאי מתאמן? האם אתם משקיעים את הכמות זמן שהוא משקיע בעבודה מנטלית? האם אתם חושבים כמו? האם אתם מתנהלים כמו ביום-יום? כי רוב הספורטאים באים בגישה של רק כשאני אשחק באירופה, רק כשאני אצליח, אז אני אחשוב ואני אפעל כמו שחקן אירופאי, אבל זה עובד הפוך לגמרי. אם אתם רוצים להגיע לתוצאה מסוימת, אתם צריכים לפעול כמו האדם שאתם רוצים להיות כבר היום. אתם לא יכולים לחכות שהתוצאה תגיע כדי לפעול אחרת. זה כמו שמישהו יגיד, רק כשאני ארד במשקל, אז אני אתחיל להתאמן ואני אכול יותר בריא, ובחיים לא ארד במשקל. אז במקום להגיד, רק כשאני אגיע לתוצאה, אני אשקיע בעצמי, אני אפעל אחרת, אני אקח על עצמי יותר, תתחילו להתייחס אליכם היום כמו הספורטאי שאתם רוצים להיות בעתיד, ותפעלו כמו ברמה יומיומית עד שהתוצאה קורית.